ומה זה עושה? הדבר הזה, ככל שאדם זוכה יותר ללכת עם זה, יותר להתמיד בדבר הזה, יותר זוכה לזכך את הלב. כל פעם שאדם זוכה לשתוק, הוא זוכה לקבל לב נקי, מנקה, מתקן את הלב. והצדיקים הגדולים, הם זכו לנקיות גדולה מאוד בלב. ומה זה הנקיות הגדולה שבלב? יש כזה מושג, הרבה פעמים אנחנו שומעים את זה, לזכות את הרבים. לזכות את הרבים, להחזיר את עם ישראל בתשובה, לעורר אותם. צריך לדעת מי זה באמת מזכה את הרבים. מה זה זיכוי רבים? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, יסוד מאוד גדול. אומר, מזכה את הרבים, זה לא מי שעכשיו הלך והחזיר בתשובה את היהודי. למה אתה, בסדר, אתה עשית מצווה, עשית שליחות, אבל לא אתה עוררת את היהודי הזה עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא. אתה יודע איך הוא התעורר? אם יהודי קיבל עירור תשובה, אתה יודע מאיפה הוא קיבל את העירור תשובה? עמד איזה יהודי עם לב נקי, והתפלל, אמר לקדוש ברוך הוא, ותרחם על עם ישראל. איך שאומר את המילים האלה, אז 10,000 אנשים פתאום קיבלו עירור תשובה. למה? כי כשהלב שלנו נקי ממידות ומתאהבות, הוא מתמלא, הרבנו אומר, הוא מתמלא באהבת ישראל. כי ברגע שאדם מתקן את המידות הלא טובות, ברגע שאדם מתקן את המידות הלא טובות, מיד הוא מרגיש, מתחיל להרגיש את אהבת ישראל. כי באמת, אחד הדברים הכי חזקים שיש לנו בלב, זה אהבת ישראל. אהבת ישראל זה דבר מאוד, מאוד חזק, מאוד עוצמתי בתוך האדם. למה אנחנו לא מרגישים את זה? היום בדיוק הפוך, אנחנו רואים, רק הקפדות, כעס, קינה, תחרויות. למה? כי היצר הרע מתגבר כנגד הדבר הזה, אז הוא מסתיר מאיתנו. ובכיוון שיבוא משיח ויגלה את האמת, מה יש בתוכנו, אז הקליפה קודמת לפרי, לכן יש כל כך הרבה מחלוקות עכשיו. בגלל שצריך להתגלות אהבת ישראל השלמה, לכן יש עכשיו בדיוק מצב הפוך. יש כל כך הרבה מחלוקות בעם ישראל. כל אחד מקפיד, כועס, הכובע של השני לא מוצא חן בעיניי, זהו, זה כבר מחלוקת שלמה. זה, הליטאים הולכים עם כובע פה כפוף, החסידים עם כובע עגול, והוא הולך ומחפר אבון. זה, כל אחד סובר על השני שהוא בכלל לא יהודי. מי עולה? היהודי הולך עם כזה כובע? זה לא יכול להיות, אין כזה דבר. אז כל דבר היצר רע עושה מחלוקת. כל דבר עושה הקפדות. באמת, הסיבה האמיתית, העמוקה זה, כי אנחנו צריכים לגלות בדיוק את הנקודה ההפוכה. לפני הגילוי, תמיד יש את היצר רע שכנגד זה. אז כשאדם מתקן את הלב שלו, הלב שלו מתמלא באהבת ישראל. אז אומר רבנו, אומר רבי צדוק, יסוד מאוד גדול. ברגע שאדם זוכה לזיכוך הלב, זוכה לזיכוך הלב, הכוונה זה שהוא זוכה לתקן את כל התאוות, את כל המידות, הוא מרגיש בלב את עוצמה של אהבת ישראל, כל פעולה שהוא עושה, עכשיו הוא מאיר רבבות של נשמות. מרבבות של נשמות הוא מאיר. הוא רק מתפלל, הוא רק מבקש, מקבץ נדחי עמו ישראל, בתפילת 18, אומר השם, תחזיר את כולם בתשובה, אז על המקום. 20,000 אנשים חוזרים בתשובה, רק מה? הוא לא יכול עכשיו ללכת להסביר ל-20,000 אנשים איך להניח תפילין. אז יש כמה מתנדבים, אז שולחים אותם, הם צדיקים, שולחים אותם, לך תסביר לו איך להניח תפילין. אבל באמת מי זה מזכה הרבים באמת? מי באמת יחזיר אותם בתשובה? יהודי שיש לו לב נקי. על זה דוד המלך אומר, לב טהור ברא לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליכני מלפניך. אז דוד המלך ביקש על הלב הזה. הוא ביקש על הלב הטהור, על הלב הנקי. כי דוד המלך ידע, כל הגאולה של עם ישראל תלויה שיהיה צדיק אחד, שיהיה לו לב נקי לגמרי, אז הוא יחזיר את כולם בתשובה. יש, כתוב בגמרא, במסכת יומא, כתוב, יש שם ממרא בשם רבי מאיר. הגמרא אומרת, אמר רבי מאיר, אפילו יחיד עושה תשובה, מוכלים לו ולכל העולם כולו. שואל, ככה הגמרא אומרת, יש אחד עושה תשובה, מוכלים לכל העולם. שואל על זה רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא שואל שאלה. הוא אומר, אני לא מבין, יש יהודי אחד, צדיק, עושה תשובה גדולה. היחיד הזה עושה תשובה גדולה. בצד השני של כדור הארץ, יש יהודי עכשיו שעושה עבירות. מוכלים לו ולכל העולם. אז לכל אחד מוכלים. בכלל גם לאחד עכשיו שעושה עבירות גם מוכלים לו. אומר רבי צדוק, אני לא מבין, איך מוכל, למה שימחלו לו? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שיש תשובה, יש תיקונים, למה שימחלו לאחד שלא עושה תשובה בכלל? אומר, הוא מסביר פה יסוד מאוד גדול, רבי צדוק מסביר פה יסוד מאוד גדול. אומר, מה הכוונה אפילו יחיד עושה תשובה, מוכלים לו לכל העולם כולו? קודם כל הוא שואל, מי זה היחיד הזה? מי זה היחיד הזה שעושה תשובה ומוכלים לכל העולם כולו?
אומר, היחיד הזה זה הצדיק שזכה למדרגת היחידה, והיחידה השלמה זה משיח בן דוד. אז לכן היחיד זה משיח בן דוד. ומשיח בן דוד שיתגלה ויעשה תשובה, אומר רבי צדוק, אז ימחלו לכל העולם בזכותו. למה? מה הסיבה? אומר שלמשיח יש כזה לב נקי, כזה לב טהור יש לו, וכזה אהבת ישראל יש לו, שהוא יעשה תשובה, אז הערעורי תשובה שלו יעירו תשובה בכל עם ישראל. אז כולם יחזרו בתשובה. זה לא שהם מוכלים להם בלי שהם יעשו תשובה, אלא התשובה של היחיד, שזה משיח בן דוד, היא תעורר תשובה בכל עם ישראל. אז כולם יחזרו בתשובה. זה נקרא שהלב של הצדיק מאיר לכולם. מאיר לכולם. לכן במקום אחר כתוב בגמרא, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה על היחיד. אז אומר רבי צדוק, דוד המלך נכשל להורות תשובה למי? למשיח בן דוד. כמו שאני נכשלתי, כבר דוד אומר למשיח, כמו שאני נכשלתי ולא התייאשתי, אז תדע לך, אם תיכשל אל תתייאש. אז הוא כבר הכניס את האין שום יאוש בעולם כלל למשיח בן דוד.